דג בס ישר מהכנרת, תראו איזה מנה נהדרת, עם ירקות אפויים, ישר בתנור, מנה בריאה וטעימה, ודרך אגב אפילו שולה תאהב. אז כנסו למטבח בקלי קלות להיקרביץ, ויש לכם כ-1,700 מתכונים פלוס, טעימים וקלי הכנה לכל המשפחה. כנסו, נסו ותהנו, בתיאבון. ברוכים הבאים שוב למטבח בקלי קלות, אני לי קרביץ, והיום אני רוצה להכין דג בס בתנור, אפשר עם עוד דגים, משהו פשוט מהיר עם ירקות, צ'יק צ'ק ולתנור. I make fish bass in the oven with a vegetable, okay, it's very simple and hairy dish. אני צריכה פלפל אחד גדול, one big pepper, עגבניה אחת, one tomatoes, בצל אחד בינוני, one medium onions, אוקיי? ונחתוך לפרוסות, cut to the slice, אוקיי? לקצר אותם, בצל, onion, cut to the slice, לחתוך מאוד דק, אני רוצה שזה ככה יפה לנו כשאנחנו עופים את הבס, אוקיי? אפשר לקצר שלא יהיה יותר מדי ככה סיבים ארוכים, אוקיי? ממש צ'יק צ'ק. אם אתם אוהבים מלא רוזמרין אתם יכולים להוסיף, if you like רוזמרין you can put a herb, אוקיי? טומטוס גם ל רצועות או לחצאים, two slices or two half, אוקיי? אפשר גם כך, אז אתם מחליטים, אוקיי? אז אני אסיים כאן, we finish and continue. שמתי את הדג בס בתבנית, I put the bus in the trays, אוקיי, עכשיו אני מפזרת מעט מלח, מעט פלפל שחור, מעט קורקום, שמן זית, מי שרוצה שום spring, a little bit salt, a little bit black pepper, a little bit turmeric, a little bit olive oil. If you want to garlic, to spring, it's very good. אני לוקחת את המלח, salt, לפזר גם מעל, spring on, בפנים, inside, two. black pepper או white pepper, אוקיי, inside two, a little bit, turmeric, קורקום מעט, a little bit turmeric, בינתיים תפתחו תנור ל-180 מעלות, inside two, לשים בפנים גם, אנחנו נפה את זה בסביבות 40 דקות, אתם רואים? זה חרוץ. cut the fish like this. צריך לחתוך רצוי משני הצדדים. in the other side too, אוקיי? עכשיו מה שאני עושה זה פשוט. אני אקח לי סלרי, סלנטרו סלרי, אוקיי? קרפס. עכשיו מה שאני עושה זה פשוט, אני אקח לי עגבניות, אני שמה בפנים, put the tomato inside, וגם מהבצל לשים, the onion too. יש לי כאן קרפס סלרי, סלנטרו, אוקיי? לשים גם בפנים. עכשיו את הפלפלים והבצל ואת הכל אני שמה לצד, put the veggie on the trays, אפשר לקשט בעגבניות, סלנטרו, סלרי גם, שיהיה לנו טעם טוב.
יש סיבים אז אפשר להוציא. שמן זית, אוליב אויל, a little bit, לפזר על הדג. ועל הירקות. On the vegetable too. מעט קורקום, turmeric a little bit. מעט פלפל שחור, little bit black pepper. מעט מלח, little bit salt. Just on the vegetable. אוקיי. עכשיו מים. A little bit sink water. אוקיי. אף קאפס, בערך חצי כוס, אוקיי? אז בינתיים תעשו לי לייק, תשתפו את המתכון בין החברים, שיהיה להם גם טעים, וגם מי שעדיין לא נרשם לערוץ שלי, זה הזמן, תלחצו על קוביה, תירשם כבדוי, זה בחינם, ובכל פעם שאני מעלה מתכון, אתם תקבלו את זה ישר לטלפון, וגם תלחצו שם על הפעמון וגם יירשם, ושכל פעם שאני מעלה מתכון אתם פשוט תקבלו את זה כהודעה. זה היה עוד פעם קצת קורקום לצבע, little bit turmeric. אוקיי, זה הולך עכשיו לתנור, אז כפי שאמרתי, 190 מעלות, בערך כ-30-40 דקות. מי שרוצה בתחילה לחסות, no need to cover with the paper, אפשר לחסות ואחר כך להוציא ולהשכים, אוקיי? וזה יהיה טעים, בערך 40-50 דקות לפי הצורך. שהירקות גם יהיו מוכנים, אז לפי דעתי עד 45 דקות, אוקיי? Now I put it in the oven, אוקיי? אז תודה רבה לכולכם, למי שהייתי בערוץ, אני לי קרביץ ממטבח בקלי קלות, איזה כיף לנו וטעים, אז תרשמו ויהיה לכם טעים לכל המשפחה. אז אנחנו נתראה בסרטון הבא, ואני אכתוב לכם גם את המתכון, ככה רשום, בתגובות, ויהיה גם קישור לאתר שלי עם מתכונים כתובים. אז תודה רבה לכולכם ונתראה בסרטון הבא. ביי ביי, להתראות. מטבח בקלי קלות לי קרביץ מציג דג בס ישר מהכינרת, מנה נהדרת עם ירקות אפויים, ממש קלה להכנה ובריאה, שבקלי קלות אתם יכולים להכין. אני לי קרביץ במטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין שפע מתכונים טעימים ופנקים, והכל כמובן בקלי קלות. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט, כנסו, נסו ותהנו בתיאבון.